להבין אותו כטיעון. צריך להבין שכאשר מדובר באירוע ביטחוני, האינטרס המדינתי באירוע הזה הוא גדול בהרבה, והוא המשמעותי ביותר. כי כאשר יש אדם שאני לא מזהה אותו, אני סופר אותו כחטוף, חיילי צה"ל יסכנו את חייהם להציל אותו, זה לא עניין אישי שלו, ואפילו לא שלו ושל משפחתו. זה עניין שנוגע לביטחונה של מדינת ישראל, במובן הפשוט ביותר. זה, אני מוצא לנכון להגיד גם בהקשר הזה, לא סתם באירוע הזה נפסק גם על ידי הרבנות הצבאית, וגם על ידי הרבנות האזרחית, וגם עם הרבנים שאני אישית שאלתי לעצמי, שמחללים שבת כדי להאיץ את הזיהוי. ובשבת הראשונה לאחר האירוע, שוב, על בסיס פסיקת רב ששאלתי בערב שבת מראש, גם קיבלתי טלפונים לסיוע בזיהוי במהלך השבת, וגם נסעתי בעצמי לשורה כדי להאיץ את הזיהוי. ואני חושב, בכמה שבתות, זה לא רק ככה. נסעתי פעם אחת, עזרתי טלפונית במקרים אחרים, נסעתי פעם אחת מתוך ידיעה שגם אם כתוצאה מזה תזוהה חללה במקרה הזה, שעה יותר מוקדם, שעתיים יותר מוקדם, זה פיקוח נפש ממש. זה לא צריך היתרים דחוקים, זה דרך המלך של הצלה שמצדיק. ולכן האמירה של זכויות חשוב מאוד, הזכות לפרטיות, כאשר מדובר באירוע ביטחוני, האינטרס הוא מדינתי, ביטחוני, מהמעלה הראשונה, הוא דוחה הצידה הרבה מאוד שיקולים והגנה לפרטיות, וזה נכון באירוע ביטחוני. אני מסכים שאם זה היה מדובר באירוע אזרחי, שמהירות הזיהוי ובן אדם בחר שיזהו אותו יותר מאוחר, זה היה איזון אחר. התאמות או אי התאמות לאירוע אזרחי? כן, זה דוגמה להתאמות שצריכים לעשות באירוע אזרחי שונה מאשר אירוע זה, לרבות לעניין שמירת הדגימות, ולכן אני מציע שנפצל את זה, כי זה באמת סוגיות רחבות, אבל זו הצעתי.